טבלה מעניינת ביותר, שבעצם אפשר לראות בה את הפתרונות לכל המצב הקשה של ישראל. כן, זה בתורה שהייתה בלופן של הבריאה, ופה אתם רואים את התורה אות אחרי אות, כידוע. כן, ממש פסוקים, גאולה תהיה לו, וזאת תוכנה שיסודה תוכנה של דוקטור אלכסן רוטנברג, שחזר בשובה שמה שראת את התופעה של הקודים בתורה, שפרופסור ריפשנמת מדענים מרוסיה, ברוסיה מלדים מנסים לחשוב, רוב המדענים שעוסקים בזה כנראה קצת קשה לקבל את זה, אנשים לא רוצים להתבונן בזה, זה דורש לחזור בתשובה, לקיים מצוות, לשמור את השבת, אנשים כבר קצת קשה להם את זה, אולי הסגר אולי יעזור קצת, ויכול להיות פשוט טבלה מדהימה ביותר, כן? אפשר להגיד באמת שהנושא הזה של קודם בתורה, אנשים חושבים שזה משחק, לא? והרבנו בחיי בספר בראשית, אפשר לראות פרק ב' לעניין אותות השמיים, מביא את הסודה של קודים בתורה, הוא אומר, בקודים בתורה, בסקיפ, דילוג של 42 אותיות, מבית מעשה בראשית, נמצא סוד העיבור, לא סוד העיבור, יותר נגון, הסוד של המולד של הירח, כלומר, מלמד מתי היה המולד הראשון שהקדוש ברוך הוא התחיל עם בריאת הירח, ולפי זה עד היום אנחנו יודעים, אם כן אפשר לראות שם פירוש רבנו בחי אומר, הסוד הוא בערד, כלומר האותיות בערד ב' יום שני, איך חמש השעה חמישית רש ד' 204 חלקים, ידוע שזה היה שנה, השעה הייתה מחולקת ל-1080 חלקים, וזה המספר שמתחלק כמעט בכל מספר. ידוע, לא? וזה כבר הרבה אלפי שנים, ישראל ידעו איזה בית רמוז בבריאה, וידוע שזה היסוד שאנחנו יודעים את המולד עד היום. למה? המולד הראשון הוא היה יום שני, שעה חמישית, 204 חלקים. נוסיף לזה מה שגמרא אומרת בראש השנה, שהסיבוב של הירח זה 29 ימים, 11 שעות, ותשין צדיק ג' חלקים, תשין צדיק ג' זה 793 חלקים. נוסיף לזה את זה למולד הראשון, ונדע את המולד, בדיוק. ונו, האם זה נכון? אפשר לראות מה ש... ניסו, בעצם עשו בשעה דרך, בשענו עצומי, מה הולך שם למעלה, וההבדל בין מה שישראל ידוע למולד, מה שהם זה על פי שנייה. כל זה אפשר לראות גם באתר שלנו, שנבינו את הנושא הזה, המדעי, של פרופסור רוברט הרליק, שאיתו עשינו את הקודים בתורה, אתר, אפשר לראות את זה, torakod.us, שם הוא מראה את החשבון בדיוק, נו, בכלל זה, הקודים בתורה, מה שקודבר מביא את זה כמובן, אבולעפיה, כן, רוקח, לפני כמה שנים גם, הוא מביא 73 דרכים שהתורה נדרשת, נלמדת, כן, ראשי תיבות, סופי תיבות, מילויי תיבות, פנימיות, 73 גימציה, חוכמה, ואחד מהם זה קודים בתורה. אם כן, פרופסור ריפס כמובן, הרבה הרבה טבלאות על זה, אפשר לראות באינטרנט. ודוקטור רוטנברג, ברוך שם חזר בשובה, הוא בנה את התוכנה הזאת שאנחנו משתמשים בה, חזר בשובה שמה, וכתב ספר באנגלית על הקודים, מאוד מעניין, All is Truth, ספר שבאמת מתייחס לקודים שמגלים, פירושים של רש"י, רבינו בחיי, אחרים, לצורה. אם כן, מה אנחנו רואים פה? אור השבת, כלומר ידוע שהעניין של שבת זה עניין של אור.
מנוחה ושמחה, אור ליהודים, כן? זאת השבת, אור, המושג של אור, זה המושג החשוב ביותר לשבת, כן? ויש אור הגנוז, כתבנו ספר שלם על אור הגנוז והקדילוגים, גם קשור לשבת. כן, חיפשנו את אור השבת, עם כמובן מילים שמתייחסים לשבת. חז"ל אומרים, בשובה ונחתי בשעון, הגאולה תהיה בזכות השבת, כן? על הפסוק הזה בנביא, בשובה ונחתי בשעון, אומרים חזק, שובה, זה תשובה, בשובה, בשובה ונחתי בשעון. בשובה ונחה זה יום השבת, יום המנוחה, מהמדרש שבשעון. חז"ל, האר"י הקדוש אומר על המילים שאומרים בשבת, השם הלך יום השישי בשבת, מה אומרים השם הלך גאות לבש, אומר האר"י הקדוש, האותיות האלה גאות לבש, זה מת גואל שבת, שבת היא תביא את הגאולה, ממילא יש פה השבת עם גאולה, דילוג קטן, גאולה עם וב, גאולה מלא, פשוט לא יאומן. וכמובן שבת, עד שבת זה אותיות תשובה, יום מסוגל לתשובה, הנה מופיעה פה תשובה, האמת שמופיעה אפילו פעמיים תשובה, יש פה תשובה, הנה תשובה ותשובה, הכל בטבלה אחת, מקום אחד, יש תשובה, כבר אמרנו הרבה פעמים, תשובה של השכל, של הבנה שיש בורא, זה עיקר השבת למעשה, כן? להגיד שהשם ברא את השמיים והארץ, כן? זה יסוד האמונה, זה עניין של הבנה שכלית, שיש בורא, יש משגיח, אבל יש אנשים שהרבה אנשים, אנחנו מאמינים בדרך, אבל למעשה, לשמור את השבת רחוקים מזה, להיות והשכל, ברור, מוכיח בעליל, איינשטיין בספר על החיים שלו, הוא אומר בפירוש, שאין לו שום ספק שיש משגיח בעולם, למה? היות וכל אלפית שנייה שהעולם ממשיך זה נס, חסר רק שאיזה כוכב, ככה התעצל קצת בסיבוב או כדור הארץ, אמרנו, זה סוף העולם. אומר מוכרח שמישהו דואג שכל אלפית שנייה יהיה בסדר, לא יומן זה, אבל נו, למה יעשה איינשטיין כנראה לא ידע שיש תורה, אולי לא ידע, אבל שיש תורה מצוות, וכמה זה משמעותי לקיום של ישראל בעולם, לא ידע, טוב. בכל זאת, תשובה מופיעה פה פעמיים, תשובה של השכל ותשובה של הלב, זה העיקר, כן, לבבו יבין, ושב ורפא לו. ואומרים חז"ל, הגמרא אומרת, גדולה שבת שמביאה רפואה לעולם. נו, היום אנחנו צריכים רפואה, הוא צריך את הרפואה מהקורונה, הנה יש לכם פה את הקורונה, כן, ורפואה, פשוט לא ימן, צריך להגיד, שההופעה של המילים האלה בטבלאות בצורה כל כך ברורה, לא היה לי. אם כן, יש לנו את הרפואה, כבר אפילו המלאך של הרפואה, רפאל מופיע פה, לא יאומן. נו, כשיש תשובה, כשיש אמונה, כשיש שבת, כן? ומעניין ביותר, שמת יש פה פסוק שמספר, מתייחס לשבת, ביום השבת, ביום השביעי מקרא קודש, לכם, לכל מלאכה, לא תעשו. כן, ממש, כן, זהו השבת. ומעניין שלכבוד פסח, גם פה יש את הפסח, ראינו של הפסח, או חוד השנה הזאת, הרבה סגולות, והנה יש לנו פה את הפסח. חג המצות להשם, שבעת ימים, מצות אוכלו, ביום הראשון מקרא קודש, יהיה לכם כל מלאכת עבודה עשו, נו, אולי הסגר יביא לסדר כמו שצריך, ו... אנשים יחשו קצת להתבונן. המעניין ביותר, יש פה עוד פעם קורונה. יש קורונה פה ויש קורונה פה. לא יאומן, קורונה דילוג די קטן, לא פשוט. נו, והתקווה כמובן שכל זה יהיה לשנה שלנו. מהשפעות ירים באביון, הרבה. יש פה דילוג קטן של תשפ"א, ומתשפ"א, מהשפעות ירים באביון, ישראל מקבל שיזכו. אבל... צריך את מה שהרמב"ם אומר, אין ישראל נגלים, אלא בתשובה. נו, והיום, היום, בימים האלה, הוא, יש לנו פה את המגפה, לא יאומן, המגפה מופיעה פה, שאנחנו עושים גאולה מהמגפה הזאת, המגפה מופיעה פה, הקורונה,
ומה שצריך את רפואה, צריך שהמשיח יבוא. המעניין גם שמופעת פה צרת, אמרנו הרבה פעמים שהקורונה והצרת הולכים ביחד, בשניהם משמיים, ללמד את האדם מה לא בסדר, אז צריך לעשות תשובה. אם כן, הצרת הייתה, והקורונה עם כל המגפות האחרות, החולרה, טיפוס, סארס, ידוע, הרמב״ם אומר בהלכות עניות, שיש צרות כאלה מגפות, כן, הרמב״ם אומר בפירוש, על הפסוק, אם ראיתם את היוטיוב שלנו, ממש לא יומן, כי תבוא מלחמה בארצכם, על הצר צורכם, תקצם בחצוצרות, שופר, תפלל, זה המקור של הרמב״ם בתשובה, בעשרה, והוא מביא שם בפירוש, שירב בעולם, צרות אחרות, דבר, דבר זה בעצם כל דבר מביא, זה ממש בדיוק אקטואליה לימים שלנו. בכל זאת, ממשיכים הלאה ומחפשים משהו עוד בזהו. יש נחמה, ברוך השם, יש משיח. ראינו את המשיח פה. ובן ישי בהגבלה, מאוד מעניין. גם הגבלה זה לא דבר פשוט. פה מופיע בן ישי בהגבלה. דילוג די גדול, אבל משמע אותי. ומביא כן? נו! אבל חוץ מהקורונה, כנראה שצריכה להביא אותנו לשובה, ברור שצריכה להביא אותנו לשובה. הנה, בארצות הברית שני שליש כבר מודיעים שזה משמיים, רק לצערנו, אם זה משמיים, צריך לדעת שיש מישהו בשמיים, והוא דואג קצת לעולם, נתן לגויים שבע מצוות. החמורות ביותר זה שעניין של הרעיות, של הומוסקסואליזם, אבורשן. הפלות, זה מה שאומרים חז"ל, מה זה התורה שמקמסת על כל אות, כותבת לנו כמה ימים היה הגשם שהביא למבול. 40 יום, מה נפקא מינה, 30, 10, 100, אלא מעת ההסבר מסבירים, שנגיד לנו ש-40 יום זה עניין של יצירת הוולד, הוולד בגימטריה 40, וידוע, גם מבחינה מעשית, מי שיודע זה, גם מבחינה רפואית ידוע ש-40 יום שהוולד יש לו כבר משמעות, צורה, יש לו צהור, יש בכל זאת, הוא נחשב למשהו. גם ידוע שבהלכה, אם אדם יש לו רק בנים ולא בנות ולהפך, ולא קיים פור והוא, אז הוא יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא, שייתן לו בן או בת, מה שצריך, אבל רק תוך 40 יום, אחרי זה מאוחר מדי, כבר הוא נגמר. לכן 40 יום בא ממול והשחית את הזהו, בגלל שהשחית כל בשר, זה הכל על הארץ, לא יאומן. אמנם עכשיו הקדוש ברוך הוא הבטיח שלא יהיה לנו מבול בכל העולם, יכול להיות במקומות שונים, באלטימור, במקומות אחרים שם, קורונה, אבל אומר המדרש לפני יותר מ-2000 שנה, שיר השירים זה י"ב, סימן י"ב שם אומר, סמוך למות המשיח דבר גדול בא לעולם. מה זה? פתאום סמוך למות המשיח דבר. למה? אין, זה לעורר את האנשים. לא, ברוך השם, אמריקה כבר זהו. הגמרא אומרת שגויים קרובי תשובה. יותר קל להחזיר גויים לאמונה מאשר יהודי. במה שהשטן, השטן גדול יותר. כן, אצל היהודים, כן. כל זאת, מה שמדהים זה שיש לנו גם פה את איראן. והגבלה מאוד לא פשוט. כן, גם זה איראן, עכשיו עם הביידן הזה, עם הדבדין הזה, הם מאוד שמחים וססים, עובדים חזק חזק על הפצצה. אנחנו צריכים להשמיד את ישראל מהר, בגלל שישראל קיימת, אומרים בפירוש, זה מפריע למשיח שלהם לבוא, אז הם לכן רוצים להשמיד, אומרים בפירוש, לכן עושים את הפצצה ועושים כל דברים אחרים, אבל הכל לחסל את ישראל, לא יאומן, ככה שאיראן גם זה חלק מה... הדרך להביא את ישראל לתשובה, חוץ מהקורונה. נו, מה יהיה? נו, יש לנו רפואה, ברוך השם, ראינו רפואה, וגם ישועה. מעניין, רפואה ישועה, צריכים ישועה מאיראן, צריך רפואה מהקורונה, מהגריפה הזאת, ולזכות למשיח. אם כן, לדעתי זאת תהיה טבלה חזקה ביותר, שאי פעם שראיתי עד כמה היא אקטואלית, בגלל ש... מינימלי, פגישות אחריות טובות, כן, ובדיוק האקטואליה, ממש כל מה שאנחנו קוראים היום בעיתונים, כן, הכל, כן, על הקורונה, על איראן,
על המגפה, פשוט לא יומן. אם כן, באמת כדאי טוב טוב להתבונן בטבלה הזאת, בגלל שיש בה את כל השרות של ישראל, אבל יחד עם זה גם את הפתרונות. לא, קצת קשה לשמור שבת, היום בייחוד, יש לנו את הלפיתים, את הגנצים, את האחרים. כמובן, דיבר מענים, כן, שבת, יהיה לכם, תוכלו לנסוע בשבת, יהיה לכם אפילו תחבורה בשבת, אפילו תוכלו לנסוע לים, לראות את הקלניות בנגב, וממש יהיה לכם מסעדות פתוחות בשבת, תצביעו לנו, אנחנו, כן, לא עלינו. כל זאת, זה המצב, לכן מה חז"ל אומרים? חז"ל אומרים בעבור חילול שבת, והמלאק, נראה שהמלאק זה איראן, זה אחרים, חמאס כל האחרים. והגמרא אומרת את זה, בעצם מה קרה לישראל במדבר? ויבוא המלאק, המלאק בא להתקיף אותם, אחרי מה? אחרי שחילול את השבת. וזה מה שהחז"ל אומרים, מה צריך את שבת? בגלל חילול שבת, בא המלאק, ויש לנו גמרא המלאקים. לא יאומן, וזה מה שקורה לנו היום בדיוק, חילול שבת, בגימטריה 776. ממש תשע"ו, והוא, היינו יכולים לזכות את זה. אבל נכון, ביאת המשיח זה גם תשע"ו. לא, אם היינו זוכים, לא עשינו תשובה, צריך לחכות עוד עד עכשיו. כל זאת, המעניין ביותר כמובן, ש-776 גימטריה בית המשיח, זה לעומת זה עשה אלוקים. יש חילול שבת, אין ביאת המשיח. יש נחשים, נחש. אין משיח, נחש זה יצר, זה השטן. זה גימטריה. מה זה לא מה זה? זה גימטריה, כן? פעם ניסו אלה שרצו לחלוק על הגימטריה, קראו להם, עשו איזו השגה ברברס, אני חושב. וממש חזקו כל כך את הגימטריה, שתמיד הם ניסו להביא גימטריה הפוכה. הנה משיח, אתם רואים, זה נחש. עשיו, זה שלום, כן? לא. יפה מאוד, הם חזקו מאוד, לא הבינו, לא יודעים מה זה גימטריה, אנשים קצת מצומצמים. מצומצמים, צדיק, וטף נתחול, בכל זאת. לא, סתומים, לא מכירים את התורה, לא צריך את האמת. לכן עשו ברוורס הזה, לא? אבל זה חזק מאוד את האמונה, היו אנשים שקצת ידעו מה זה גימטריה, אוי, כל כך נכון מה שהם אומרים. נכון, זה נכון מאוד, בגלל שזה לעומת, זה עשה אלוקים. כן, טבלה מעניינת, חשובה ביותר, כדאי ללמוד אותה טוב ולבדוק, ולא ספק, לא צריך להיות כאן מתמטיקאי, לראות פה שזה משמעותי, פשוט, לראות הופעות, קורונה פעמיים, תשובה פעמיים, הגבלות, איראן, ואור השבת, אור השבת זה היסוד של הכל, כן, צריך אור ליהודים, כל העניין של שבת זה אור, כן? אור הגנוז מאיר בשבת. זה ספר שלם. אפשר לראות את הספרים שלנו ב-amazon.com, גלייזרסון באנגלית, אבל בעברית אפשר לראות את הספרים שלנו. זה כולם על שעון הקודש, על השבת, על ויכולו, אילי פלאים, דברים מדהים ביותר. רק צריך לראות פשוט, לראות את הספרים שלנו באתר. גלייזרסון באנגלית, glazerson.com, זהו, רק glazerson.com, לא הרבה אותיות, ואפשר לראות את הספרים שלנו, לקנות את זה, ולחזור בתשובה, כמו שהרבה זכו לחזור בזכות הספרים שלנו בתשובה. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית וחשובה ביותר לימינו אלה.